ערב טוב. מה המצב? אני חושב אני אנגן איזה שיר בלוז ככה לעת ערב. אולי של רובן פורד. When the sun come up, my lone cub, tell me baby what can I do, honey I wanna drink from that loving cup too, honey I wanna drink from that loving cup too. זוכרים אקורד E7 אקורד חשוב בתולדות הגיטרה, יש לו הרבה אלמנטים. אז E7 ופנטטוני הולכים סוכר ביחד. שימו לב, אני אתן את האקורד ואני אתן מדי פעם פנטטוני. אתם מכירים את האגדה על פנטטוני? אם אתם לא מכירים את האגדה על פנטטוני, אז תחפשו את זה ביוטיוב. עשיתי את הסיפור הזה לפני איזה שנתיים, שלוש. תראו ג'ומבר, באותיות באנגלית, J-U-M-B-A-R, אגדה על פנטטוני. ואתם יכולים גם להירשם לערוץ שלי. אז זה E7, אתם רואים? E7 כמו E יציבות, כמו E החלטה, כמו E בר. יפה, חזרתי על זה פעם שנייה שאני אומר את זה כבר, אבל בלימוד צריך תמיד לחזור ולשנן, כי ככה אתה נכנס לך פה לקבסה. כי יש לנו שתי כוחות שעובדים בראש, אחד זה כוח הזיכרון והשני זה כוח השכחה. זה מגניב, הרבה פעמים יש דברים שאם היינו שוכחים היינו נתקעים קשה מאוד בחיים, אז זה טוב שאנחנו שוכחים, אבל יש דברים צריך לשנן בשביל לזכור, כמו E7. עכשיו פנטטוני זה סולם של חמישה צלילים, את זה גם אמרנו, אני עוד אכפור לכם על זה הרבה. ופנטטוני זה גם הסולם של הגיטרה שהיא פתוחה. אוקיי? עכשיו אנחנו נותנים פה את האקורד שיש לו הרבה צלילים פתוחים, כן? מיתרים פתוחים. מה זה מיתר פתוח? זה מיתר שאני לא לוחץ עליו, אז הגיטרה מזומזמת מעצמה, כן? ואז אני יכול, עם הרישרוש הזה שלה, עם הזמזום הזה שלה, פשוט על זה לבנות איזשהו מהלך. פנטטוני. אתן לכם דוגמה על סולם פנטטוני. הפרזה הזאת? פנטטוני מעצמאים בשטח כמובן. הלו, זה מעט אמרת לי, את אמרת לי שאני מבולבל ו... עצבני. אז הוא מסיים את השיר ב...
do da do da do da do da da do. אני לא רוצה להתאמץ על הגג, אני שורץ מתנסם מעל העיר ומפציץ מן האוויר. לא זוכר ולא מכיר, אני חושב עכשיו זה אקורדים. ככה את רצית אותי, קחי אותי, ככה עם כל מה שיש בי. ואז כל ה... את הטוני. ואז... אתם רואים כמה סודות חברים בפנטטוני? מוני, בוני וטוני הלכו לפגוש את ג'וני פנטטוני על גדות הנהר של הריבר. סאדנלי אני מבקש מכם להעלות איזה סרטון שאתם עושים אי שבע ומאלתרים עליו פנטטוני, אפשר גם רק על מיתר אחד נגיד. גם טוב מאוד לשיר אם אתה, אם מה שאתם עושים זה מלמד אותך לנגן את הסולם הפנטטוני. למה? כי אם אתם לא יודעים לנגן את הסולם הפנטטוני ולשיר אותו, אתם תעשו את זה בדרך כלל. ואני מדבר על משהו אחר, אני מדבר על זה. פנטטוני, חמישה צלילים, אקורד אי שבע. תעלו לי סרטון שאתם עושים אל טור, תיכנסו ליוטיוב, תיכנסו לפייסבוק, תהיו חברים שלי, בואו ללמוד גיטרה. אוי.